אז תראו את התגובה של העיתונאית שבריאה זה לא אופציה, כי יש רק יצירה. יצירה זה מיש ליש, ובריאה זה שמכלום נהיה משהו. אז בואו נבדוק את הטענה שלה. האם יש אפשרות להוכיח שמוכרח להיות התחלה מכלום? תסתכלו על זה שנייה אחת. היקום תמיד היה, או שחייב להיות מצב שלא היה כלום? מה אתם אומרים? אז בואו נבחון את שתי האפשרויות. אם אתה אומר שתמיד היה יקום, זאת אומרת שגם אם תלך אין סוף אחורה בזמן, אתה עדיין תראה יקום. זאת אומרת, שבמילים אחרות אתה אומר אין סוף לעבר של היקום. אתה יודע מה זה אומר? זה אומר שאם אין סוף לעבר, אתה בחיים לא תגיע להווה. כי העבר חלף, אחרי העבר מגיע ההווה, ואחרי ההווה מגיע העתיד. עכשיו אם אתה אומר שהעבר הוא אין סופי, זה אומר שאתה אף פעם לא תגיע להווה, ואנחנו רואים שפיזית זה לא נכון. אנחנו עכשיו בהווה, סימן שהעבר חלף, והוא סופי. הוא לא יכול להיות אין סופי. הבנתם את ההוכחה? אז רק מבדיקה פשוטה כזאת אתם יכולים להבין שמוכרח להיות סוף לעבר. אז אם היקום יש לו סוף, זאת אומרת שאני הולך מכאן מההווה, אני הולך אחורה, אני חייב להגיע לנקודה שהיא סופית. זאת אומרת, חייב להיות נקודת התחלה שממנה התחיל היקום. ולפני הנקודה הזאת לא היה כלום. כעובדה שאנחנו עכשיו בהווה. אז זה ההוכחה שמוכרח להיות התחלה מכלום, וזה נקרא בריאה, שלפני כן לא היה. כל מה שהיה זה חלל פנוי, זה כלום. זאת אומרת, יש לי כלום ביד, זה חלל פנוי. חלל פנוי מחומר, זה כלום. והחלל הזה, הוא יכול לקחת כל צורה שהוא רוצה בתוכו, ולהעניק לתכונות. זה נקרא בריאה, לא היה כלום, ופתאום נהיה משהו. כמו שאני יכול לדמיין בראש כל מה שאני רוצה. ככה המציאות, החלל הזה, יכול להגדיר חלק מתוכו, ולהעניק לו תכונות בפנים. זה התיאוריה הכי הגיונית שצלחתי למצוא עד עכשיו. אוקיי, החלל זה זמן. אוקיי, יש בו תכונה של זמן להמשיך לעבר הרגע הבא. כאשר הרגע הבא לא היה קיים מקודם, והוא פתאום נהיה קיים. אז תחשבו עכשיו שהסרטון הזה מצולם ברגעים. אז אם הייתי עוצר את הסרטון ופשוט עובר לתמונה הבאה, עובר לתמונה הבאה, עובר לתמונה הבאה, המעברים האלה בין שינוי לשינוי הוא נקרא רגע. אתם מבינים מה אני אומר? שאני מפה לפה עשיתי דרך, אז היא בנויה ממלא מלא שינויים בדרך הזאת. כל רגע שנזכר בזמן שאפשר שינוי או שאפשר לי להמשיך להתקיים ברגע הבא, זה נקרא זמן. הזמן טבוע בכל דבר. זה לא שתגידו עכשיו הבורא זה משהו אחר, הוא טבוע בכל דבר. כל דבר מרכיב את הזמן, כל דבר הוא חלק מהבורא. אז אני לא אומר שהבורא של היהודים, היהדות קיים, או האלוהים של היהדות קיים, או של הנצרות, או של האסלאם, של כל דת מטורפת אחרת, שמשחיתים ומאבדים לבורא את היצירות שלו, לא, אוקיי? אבל יש בורא, הזמן הוא בורא, וזה מאוד פשוט להבין את זה. מעניין אותי מה את תגידי על הדברים האלה, אם את לא מתכחשת, את תודי באמת, כי אני לא מחזק פה דת מטורפת, שהיא כולה מאבדת יצירות של הבורא, וסובלת מזה אחר כך, דת שהולכת על אמונות, אלא אני מדבר איתך על השכלה ועל להבין תופעות טבע, ואני אומר לך שיש אנשים שרואים ושמים לב לבריאות, שזה תופעות טבע שקורות עד היום, ואפילו יש לזה שמות כמו חור שחור וחומר אפל, והלבישו על המושגים האלה סתם סיפורי סבתא ושטויות והבלים, כאילו כוכבים וכאילו שטויות, כן, שלא רואים את זה באמת בפועל. אבל המושג חור שחור, אני ראיתי אותו כמה פעמים, באמת נהיה אזור פנוי מחומר, שחור, אפילו אורן שם, והאזור הזה מתמלא במשהו וזה קורה כל כך מהר, ואני בטוח שהרבה אנשים רואים את זה ואומרים, פשוט לא שמתי לב, זה היה שם כבר לפני כן. אנחנו רואים את זה כל הזמן, אבל לא שמים לב. אז מעכשיו תתחילו לשים לב לתופעות שקורות, תתחילו לטייל בחוץ, ותתחילו לראות פתאום אנשים צצים, פתאום חיות צצות, זה קורה כל הזמן. אוקיי, וזה קורה כל כך מהר שאתה חייב לשים לב לזה. זה לא היה ופתאום נהיה, זה קורה ממש מהר, פחות משנייה. רוב הסיפורים שתגיד, זה היה שם כבר לפני ולא שמתי לב, אבל לא, זה קורה, יש גם תיעודים של הדברים האלה, ופשוט אנשים אומרים, לא, זה ערוך, זה עריכה, אז עזבו, אין כמו מראה עיניים, תתחילו לשים לב לעניין הזה, זה תופעה שקורית עד היום. עד כאן, חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.